שלום לך, צהריים טובים. אני אינני ששון סומך, אך ששון לא הגיע, ייתכן שהוא נמצא בדרכו, לא צריך ליצור איתו קשר, אז יכול להיות שאני אפנה את המושב שלי עבורו. מכל מקום, לאחר שקיימנו כאן מושב אחד בעל אופי יותר תיאורטי ופילוסופי, נאמר, שעסק בסוגיות של חקר הלאומיות וסוגיות של מוסר בלאומיות, ואחר שעסקנו במנהיגים והוגים, וסיימנו זה עתה מושב שעוסק בזרמים וגישות, עכשיו אנחנו עוברים אל המרחב הספרותי, במושב שכותרתו עת ואתיקה ציונית, ושלושה דוברים יש במושב הזה. הראשון הוא מלומד חשוב וחבר טוב, פרופסור דן לאור, שהיה בין השאר דקן הפקולטה שלנו. את ספרו המונומנטלי על עגנון נדמה לי שכמעט מיותר להזכיר, וכולנו מחכים בקוצר רוח לספר, אני מניח שמונומנטלי גם הוא, על נתן אלתרמן, שהוא כבר לקראת, נכון? ואלתרמן יעמוד במרכז הרצאתו של פרופסור לאור, שכותרתה דילמות של לאומיות ומוסר, בכתביו של נתן אלתרמן. דן, בבקשה.